השיער בסדר? מי יכול לחשוב שהיית מרדמת כמעט חודשיים? התעוררתי, אני זוכרת הכל ממה שהיה. אז זה החדר שינה והממד התחבאנו בו עד שהתחלנו להיחנק מהעשן. ואז ברחנו דרך האש והם זרקו עלינו בלון גז לתוך האש ומזה הכוויות המשמעותיות. כי זה היה כמו לאוויור כזה. הענקתי את יעל בזמן הזה כי בכוויות אתה מאבד נוזלים. זה מלחמת הישרדות. תראי איזה מגניבה היא. הבת שלי התעוררה ולא היה לה אמא כמעט חודשיים. מבחינתה, איפה אמא? אני בשלב הכי קשה בחיים שלי ואין לי אמא. אומרים לנו היא לא תזכור, אבל... בהתחלה הגיעו רק האבא והתינוקת, ואז אילה הגיעה. היא אמרה שהיא רופאה ושמחבר נכנס להם הביתה דרך החלון, הרביץ לה עם אבן, ואז שרף את הבית. מדדים למסוג נראים באמת כאילו... פה במחלקה קוראים להם האריה והלוויה. רק אני אשמע את הכל שלך שוב, את יודעת. אני התחייבתי כשאת היית רדומה שאני יזיז כל אבן במדינה הזאת. אל תפקיר. אני מאוד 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 כועסת. ככל שאני אראה יותר זמן וככל שאני מבינה את גודל המחדל, אני פשוט כועסת, כי אני אומרת בצורה חד וחלק, הפקירו אותנו, הפקירו אותנו, הפקירו אותנו, הפקירו אותנו. צריך לנסות לשנות כמה שיותר וכמה שיותר מהר, כי זה לא מתפקד. זה לא תפקד לפני, ובשביעי באוקטובר זה לא תפקד בכלל. מי שלבעלה לא מייצג אותנו. בן גביר לא מייצג אותנו. סמוטריץ' לא מייצג אותנו. ביבי לא מייצג אותנו. הוא מייצג את עצמו, את הכיסא, ואיך להישאר בכיסא. אני רוצה בן אדם שידאג לאזרחים שלו. ואם זה בוער בי ובוער בכל כך הרבה אנשים, אז זה הזמן לבוא ולשנות. זה הזמן לבוא ולצוק את הצעקה הזאת.